אתם המזל שלכם שאתם משחקים מול שער ריק, אין מה לעשות. המנהיגים מהצד שלנו הם חלולים. זאת האמת, צריך להגיד את האמת. אתם שמתם אותם בשער. אין דרך אחרת להגיד את זה. הייתה פה מערכת בחירות שישב בן אדם, תפר, רקם את כולם, אחד לשני, הלך לאסוף קול מפה, משם, עם הרב הזה, עם הרב ההוא, והיה אחד שישב ואמר, אני מנהל קמפיין גן הורדים, לא צריך לעשות כלום. אפשר ללכת לבסיסי צהל, לנעום את אותו נאום, הכל יהיה בסדר, העם יבוא להצביע, וזה יתרסק. עכשיו קורה אותו דבר. לא בחרתם אותם, לא, השאלה, אוקיי. כי אין לנו אלטרנטיבה, אנחנו לא נצביע למנהיגים שלכם. לא, אבל... אנחנו צריכים להביא מנהיגים רציניים, אין לנו ברירה. ועכשיו, כשיש בחירות, 50 יום, 60 יום הממשלה שולטת, היא לא מפסיקה להעביר חוקים. הממשלה מתחננת לאופוזיציה, מתחננת על הרצפה. תבואו לדבר איתנו, אנחנו נקשיב למה שאתם אומרים. אז במקום זה הוא יושב בכנסת. לא, זה לא יאמן. הוא יושב בכנסת, הוא לא ידבר, הוא לא ידבר. אני מגיע ממחנה שאמרו לנו כל הזמן, צריך לדבר עם ערפאת גם תחת אש. גם רבין אמר את זה, גם ברק אמר את זה, צריך לדבר. אין דבר כזה תנאים מוקדמים. אז עם יהודים הם לא מדברים, והחוקים עוברים ועוברים ועוברים ועוברים, ויוצא לו הקצף והשפתיים. הוא רק רוצה שהכלכלה תתרסק, שיהיו פה מתים, שיהיו פה הרוגים. תגידו לי, אתם השתגעתם? אנחנו באופוזיציה, אין מה לעשות, אנחנו באופוזיציה. צריך לבנות מחנה מחדש, צריך לבנות סיפור. אבל בזמן שאתה באופוזיציה, הממשלה קוראת לך. תבוא לדבר, תלך לדבר. אתה פשוט צודק.